מחקר אמריקני פורץ דרך מוכיח כי דם טבורי משפר את יכולתיהם של ילדים נפגעי שיתוק מוחין. קטי דורי עם הפרטים, קטי. כן, שלום אמיר, אנחנו מדברים היום על דם טבורי והיכולת שלו לרפא שיתוק מוחין ואולי אולי אולי אפילו אוטיזם. ידוע שדם טבורי הוא יכול לרפא סרטן בילדים, לוקימיה, הוא מהווה תחליף להחלפת מח עצם כשאין שום ברירה, אבל היום יש מחקרים ראשוניים על כך שהוא יכול לרפא שיתוק מוחין, ומתחילים המחקרים הראשונים גם על אוטיזם. אנחנו ניתן עוד פרטים במבט. הנחקרים הראשונים היו כאן בשיבה יחד עם עוד כמובן נחקרים ארצות הברית. בואו נראה דברים שאמר לנו דוקטור בר יוסף. לנו יש עניין גם להיכנס לתוך הנושא הזה בעזרתם, כדי לקדם את איסוף הדם הטבורי, כי אנחנו רואים לפי המחקר, לפי עבודות של פרופסור קוצברג, שיש לו יעילות גם בטיפולים בטווח הקצר, בימים אחרי חבלה, אחרי איזושהי פגיעה מוחית סביב הלידה, וגם בשלבים מאוחרים יותר, אם זה בשיתוק מוחין, ואנחנו נחכה לראות את התוצאות באוטיזם. נעלה צפונה עכשיו, הבוקר נפתחה עונת הקייקים בנחלי הצפון.